לישון, אבל לא מסתכלת. רק אני... הנה, בא לך גל, קדימה. חכי, חכי, עוד לא. את צריכה להסתכל אחורה קצת, לראות אותו. יאללה, כן, משות הפוך. קדימה, לחתור. לחתור. עוד. חזק. חזק. טוב, רגע, עצור, עצור. עוד פעם, לחתור. לחתור, חזק. הנה, יאללה, חתירה. חתירה. עוד, עוד. לא. טוב, חזק, עוד. הנה, בא עוד אחד, חכי. עכשיו, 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 לחתור. יופי. אפה. חמודה. יאללה אודי, אם בא לך, אם בא לך עוד אחד, תבואי עוד אחד. אוקיי, הנה בא לך עוד אחד מאחורה. חכה, חכה. יאללה, תן גז, תן גז. הנה, חלוש. יאללה, אני מזהה פה את הגל שלך. הנה הוא בא. יאללה, חתירה. עוד לא. עכשיו, תחליפי יד. היי. רגע, רגע, אולי בא עוד אחד. חכי, חכי שם, חכי שם. רק תזוזי מאודי, תזוזי מאודי. שזה יותר מעייף מלחתור, כן? כי זה... אוי, רגע. שנייה, את עליי. תצללי! לא, אמרתי תצללי, לא תסחי! לא מספיק, לא מספיק. חכי, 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 עצרי, עצרי, עצרי. הנה הוא, עוד אחד, קדימה, חזק. ו... אוקיי, באיזשהו מקום... אוקיי, באיזשהו מקום... משהו מתפספס. אני רוצה להבין מה. הגלים היום, קודם כל הם... אני אספר לך. אודי, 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 רגע, עצור, תחזור רגע לרגל רגילה. אוקיי, כשאתה ברגל ציר, אתה מעביר את הרגל הקדמית שלך לאמצע. מה שקורה שעכשיו אתה על הצד, בגלל זה גם אתה בחוסר יציבות, אני לא... הרגל ציר, הרגל הקדמית צריכה להיות באמצע. לחתירה ולחתור. תנסו לעמוד בזמן החתירה.